זה ג'ונה, הוא כלב לברדור מעורב, בן טיפה יותר משנה, אבל עדיין מתנהג כמו גור שובב שאוהב לשחק. הוא צריך משפחה עם מישהו קצת אסרטיבי שישים לו גבולות, כי הוא עדיין נוטה לשחק, לשחק אפילו קצת יותר מדי לפעמים. הוא מקסים וחברותי והוא יהיה אחלה תוספת למשפחה. בואו לאמץ את השובב הזה.